ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לוובינר מניות מישראל ומארצות הברית שמח לראות אתכם, אנחנו ביום שני, 7 לפברואר 2022 ואנחנו רואים שהמסחר בארצות הברית נפתח אה, באופן די רגוע כשהמדדים נסחרים סביב האפס פעם בירוק, פעם באדום האם זה אפשר להגיד השקט שלפני הסערה? בשבועיים האחרונים נחשפתם לכל הכלי ה-go-no-go כשאחד הכלים החזקים שלו הוא כלי ה-squeez זאת אומרת כלי שמראה איזה מניות או מדדים מבשלים לנו סקוויז ובבוא העת הם יפרצו למעלה או למטה אז השאלה הנשאלת האם מדדי ארה״ב מבשלים לנו כרגע עם השקט הזה כביכול איזשהו סקוויז, ואת זה אנחנו כמובן נבחן לעומק מחר בוובינר מדדים. Uh, בוובינר הזה אני אשלב בפעם הראשונה כחלק מהוובינר את פקודת החיפוש של כלי הסקוויז בניסיון לאתר את המניה הבאה שתפרוץ או תשבור. טעימה מזה קיבלתם בשבוע שעבר, אנחנו נעבור גם על כמה מהטעימות האלה עוד מעט ביחד עם מספר מניות שהיו על המוקד, אני אפתח עם המניות האלה. אנחנו כמובן נעבור בהמשך גם על הרשימות השונות שבשירות המינויים, הרשימות שמתעדכנות שמתק... מדי בוקר, בין אם זאת רשימת מניות ג'אפ או רשימת מניות בדשדוש, או רשימת מניות זרימת כסף. בואו נפתח עם המניות שעל המוקד. אז אנחנו פותחים עם מבט על שש מניות אפשר להגיד שארבע מתוכן אלו מניות שהבאתי אותן לאחר שעשיתי את אותה סריקה פקודת חיפוש של הסקוויז אנחנו עוד מעט נעבור על זה אני רוצה להתחיל קודם כל עם מניית בבא מניית בבא נמצאת במגמת ירידה לפי שיטת ארבעת השלבים מתקרבת אולי לאיזושהי נקודה מעניינת אם אנחנו מסתכלים על בבא ומסמנים כאן את הרמה התחתונה שלה מעין רצפה כפולה באזור של המאה ועשרה דולר האם זאת תהיה באמת רצפה כפולה והאם מהנקודה הזאת היא תעשה אולי איזשהו סיבוב פרסה אנחנו אף פעם לא יודעים כרגע היא מתקרבת לשלב 2 ואנחנו זוכרים שב... אם אני מסמן את זה, זה שלב 1 וזה יהיה שלב 2 בכיוון ההופכי עוד בטרם יש כיוון הופכי, כששלב 2 הוא למעשה כשל ביצירת מגמה יורדת או המשך מגמה יורדת אם אנחנו נסמן לצורך העניין את ה... רמה אחרונה אז אפשר לראות בצורה מאוד יפה שהיה כאן אחד היה כאן שתיים זה לא משנה אם זה אחד או זה אחד או זה אחד הכוונה מפה אני מתחיל את אחד שתיים והנה שלוש בשבירה של השפל האחרון וכל העלייה הזאת תראו איזה יופי של שלב ארבע בבא נותנת באזור של המאה והארבעים דהיינו נקודה מצוינת להתחברות אל המגמה היורדת ומן הסתם שורט על בבא. עכשיו בבא מגיעה לאותה סיטואציה כמו שהיא הייתה כאן. זה היה אחד, זה היה שתיים, בכיוון ההופכי, עוד בטרם יש כיוון הופכי, רק שפה בבא המשיכה את ה... הוכיחה את המגמה היורדת, לכן לא היה פה קשל. אנחנו תמיד כשאנחנו מגיעים למצב כזה, אנחנו שואלים את השאלה האם זאת הנקודה שהיא תיעצר ותעשה את סיבוב הפרסה, אנחנו אף פעם לא יודעים. אנחנו תמיד יודעים את זה בדיעבד, אבל אנחנו תמיד מתכוננים לזה. מי שרוצה יכול לנסות ולתזמן את הנקודה הזאת, אבל הוא יודע שהוא נמצא בנקודה אה, הכי מסוכנת, או השנייה המסוכנת, לשלב אחד, מכיוון שעדיין מדובר על מגמה יורדת. אבל ככל שהנקודה היא מסוכנת יותר, ככה תשואה יכולה להיות גבוהה יותר במידה וצדקתם ובאבא אכן מכאן פורצת למעלה הרי איפה אתם תתחברו אל המגמה אם וכאשר בבא תחצה את 140 כלפי מעלה ואז היא למעשה יוצרת מגמה עולה היא צריכה לעבור כאן את קו הגבול אפשר לראות שיש לנו פה קו גבול מדויק בין 4 של מגמה יורדת לבין אולי 3 של מגמה עולה ומרגע שהיא חוצה את המאה ה-140 זאת הנקודה שבה מי שסוחר על סווינג ורוצה להתחבר עם המגמה העולה יעשה זאת בנקודה ההיא. לבינתיים הוא כביכול הפסיד את כל המהלך הזה אבל בתמורה הוא קיבל קצת יותר ביטחון. ככל שיש לך יותר ביטחון ככל שאתה לוקח את המניה יותר גבוה עם המגמה כך אתה למעשה מוכן לוותר על אולי תשואה שהייתה יכולה להיות תשואה טובה הרבה יותר. מי שלוקח בנקודה 2 מסתכם בכך שבאבה יכולה עדיין לשמור כלפי מטה ואז מן הסתם הטעות, אה, ההפסד יהיה ההפסד המינימלי אה, בגלל שהסטופ יהיה מהנקודה הזאת של 2 כלפי מטה אז אם באבה דורשת נגיד 5% סטופ אה, ואת זה כמובן אנחנו רואים אה, תחת דוח טכני שנמצא באתר של המנויים, פשוט את, מקלידים את סימבול בבא, מקבלים מהו הסטופ הדרוש למניה הזאת באופן ייחודי, כי לכל מניה בדוח הטכני יש סטופ אחר, שמחושב כמובן באופן אוטומטי בהתאם לתנודתיות של המניה, ככל שהיא תנודתית יותר נדרש סטופ גדול יותר, ככל שהיא תנודתית פחות נדרש סטופ יותר קטן. לכן אם החלטתם שאתם רוצים להתחבר אל בבא דווקא דרך נקודה מספר 2 הרי הסטופ צריך להיות ממוקם מתחת לרמה הזאת של 108 לצורך העניין נגיד סביב ה-102 שזה אולי הסטופ של בבא אני לא, אתם יודעים מה? בואו נסתכל רגע שנייה אחת רק כדי לקבל מושג מה דורש את מניית בבא מבחינת הסטופ אז היא דורשת פה 5.74, וזה סטופ מינימלי זאת אומרת בדרך כלל צריך לתת קצת יותר המינימלי אומר לכם שעל פי התעודתיות זה מה שנקבע ואנחנו תמיד שמים קצת יותר במקום להגיד 5.74, נעגל ל-6 אולי אפילו ניתן 6.5 מאותה נקודה מ-108 כלפי uh, מטה אחד מהדברים שיכולים למנוע מאיתנו להיכנס בנקודה 2 אה, הוא מעצמת הכסף אם אנחנו נבחן במעצמת הכסף אנחנו נראה, תכף אנחנו נסתכל, שרגל ימין פה על מעצמת הכסף נמוכה מרגל שמאל זה אומר שאני לא יכול להיכנס פה בנקודה הזאת של 2 למה זה מאוד מסוכן כי בבאבה יוצאים כספים אם אנחנו נראה על מעצמת הכסף שרגל ימין גבוהה מרגל שמאל זה יכול להיות דווקא איזשהו איתות חיובי מתחת לפני השטח ואז אני יכול להתחבר לשלב 2. בואו נסתכל באמת על בבא מה קורה מתחת לפני השטח ואנחנו מסתכלים כרגע על מה זרימת הכסף נגדיל את זה וזאת רגל ימין מול רגל שמאל אפשר לראות שהיא יותר גבוהה Eh, נכון שבאבא עדיין לא הגיע אל האזור של המאה ועשר, כרגע במאה וחמש עשרה, משהו כזה, ו... אבל זה נראה בסדר, זה נראה מהבחינה הזאת נראה בהחלט בסדר, לפחות תואם את מה שאנחנו רואים על הגרף, אבל לא מעבר לכך, לא רואים יציאה יותר גדולה של כספים, מה שזה בהחלט יכול להיות דווקא לטובת באבא. אז בוא נאמר שכרגע מאה ו... עשרה 10 או מאה ושמונה מנוע קצת אחורנית הנה זה הנקודה הזאת שכאן זה כדי להיות על הצד הבטוח האזור של מאה ושמונה וחצי זה פחות או יותר הרצפה הכפולה של בבא עד לכאן היא יכולה עוד להמשיך ולרדת כרגע היא יורדת בסביבות ה... כמו שראינו חמישה אחוז שישה אחוז ומהנקודה הזאת אולי לעשות באמת את הסיבוב פרסם אז בהחלט יכולה להיות מעניינת, תזכרו, בבא עדיין במגמה יורדת, תכף אני אסתכל על כלי הגו go גו no, ונראה גם את כל המליות האלה בתצורה של הכלים האלו. אם אני מסתכל על אמזון, אתם זוכרים שאמזון עשתה טיסה כלפי מעלה בעקבות הדוח המצוין שהיא הוציאה ועברה למעשה מירידות לעליות אחרי האפטר ולמחרת עלתה ב-15% אז בואו נסתכל רגע על אמזון וננסה להבין האם אמזון היא חורגת מכלל מניות הנאסדה כפי שהסתכלנו עליהם כמו אפל, כמו אי-ביי אז אם אנחנו מסתכלים אפשר לראות שיש לנו כאן נקודה מאוד חשובה באמזון והנקודה הזאת נמצאת כאן אפשר לראות שהנקודה הזאת הייתה שלב שלוש של כל הדבר הזה, היא דשדשה המון זמן, נכון שהדשדוש שלה היה בטווח מאוד גדול, אבל אפשר לראות שהיה לה ממש פה דשדוש עם שני שיאים באותה רמה, שני שפנים באותה רמה, עד שהיא שברה כלפי מטה ומפה ניתן האות והיא צנחה, כמו שאנחנו רואים, עד האזור של ה-2700. פה עשתה איזושהי עלייה, אחר כך ירדה, ובעקבות הדוח שוב פעם קפצה למעלה. היא כרגע נמצאת בנקודה מאוד משמעותית, האם עוברת או לא עוברת. אפשר לראות שהיא בקפיצה שלה, היא לא עברה את הרמה הזאת של 3,170 לערך, אם אני לא טועה, וכרגע היום היא למעשה, זה היום? כן, זה היום, היא עולה מעל הרמה הזאת, אם אני מסתכל רגע על אמזון, אז אמזון עולה ב-1.18 כרגע, והשאלה אם היא תסגור מעל הרמה הזאת. נכון לרגע זה, מבחינת אמזון, אם אני מסתכל על החלק הימני, תסתכלו טוב טוב, אתם תוכלו לראות שיש לנו כאן מעין מגמה עולה, אבל אנחנו נראה את זה טוב יותר על התוך יום מזה. עדיין... קצת מעורפל על הגרף היומי, אז אם אני מסתכל נניח על גרף של 240 דקות וניקח את זה אחורנית, נוכל לראות כאן שלב אחד, נוכל לראות כאן שלב שתיים, ונוכל לראות כאן שלב שלוש של הדבר הזה. זאת אומרת, למעשה מאותו יום שהיא אה, אה, קפצה 15 אחוזים היא דילגה מעל המשוכה הראשונה, עדיין קרובה מאוד אל אותו שלב ארבע של מגמה יורדת, שנכון להיום היא נמצאת מעל, אני לא יודע מה יקרה בסיום המשחר, יכול להיות שהיא תרד מתחת, אני לא יודע, אנחנו צריכים אה, להמתין לפחות יום אחד רק לראות שהיא באמת נמצאת מעל ולא חוזרת בחזרה אה, מתחת, ואז מה שיקרה היא פשוט נתנה כאן מה שנקרא שלב ארבע חנינה לכל מי שלא יצא מאמזון זה שלב קריטי ביותר למי שרוצה בכל זאת להיכנס לאמזון ולהקדים אולי את המאוחר אם היא מהנקודה הזאת אולי סיימה את הירידה שלה כי אחרת זה יכול להיות צרה צורה כי אתה נכנס בנקודה שהיא הכי הכי לא נכונה נקודה שבה היא עושה את הסיבוב פרסה ומוכיחה שהרמה הזאת היא בסך הכל הייתה אה, אה, רמת תיקון או רמת חנינה למי שעוד לא יצא מהשוק כאשר היא שברה את הרמה הזאת כאן בנקודה הזאת זה דרך אגב היה הסימן החזק ביותר אה, ליציאה מאמזון למי שישב על אמזון המון, המון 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 זמן תסתכלו איך זה נראה אני מאמין ש... אם אתם פעלתם אה, כמתוכנן, בוודאי ובוודאי שיצאתם כבר הרבה לפני אה, כל המהלך הזה, אבל נניח שאם אה, אתם סוחרים לטווחים ארוכים והצפתם את הרמה הזאת כרמה שהיא רמת בל יעבור וברגע שהיא נשברה, זה היה איתות שלכם לצאת מאמזון, כי לאחר מכן היא עשתה באמת את כל התנועה כלפי מטה. אף אחד לא הערך שהיא אה, מהר מאוד תחזור על הנקודה הזאת, אבל כרגע היא רק חוזרת שוב כדי לתת חנינה וראינו את זה גם בנסדק ראינו את זה גם בספי חמיש גמור אנחנו עדיין באזור הזה אנחנו מחר בוובינר מדדים נראה את זה בצורה הרבה יותר אה, אה, ברורה וחדה אז זאת אמזון אה, כשאני מסתכל דרך אגב לא ראינו פה מה קורה מתחת לפני השטח אז אה, סך הכל נראה בסדר אנחנו רואים גם פה אחד שתיים והשלוש כרגע פריצה פחות או יותר מותאם תואם לגרף המחירים אם אני מסתכל אחורנית את... נגיד אל האזור הזה שכאן כשלב ארבע אז באותה מידה אני יכול לסמן את הרמה הזאת שכאן וכלפי העבר אפשר לראות שחסר לה טיפה אבל זה לא, לא עד כדי כך אה, אה, משמעותי אם אני אוריד את זה לפי זה לצורך העניין שזה הכי קרוב האזור הזה אז אנחנו נקבל אולי אה, אפילו אה, קצת קצת יותר טוב אז זאת אמזון אה, אם אנחנו מסתכלים על המניות האחרות שיש לנו פה אפשר לראות יש לנו פה את AFL שפרצה, יש לנו פה את WFC, וויל uh, פארגו, well שעדיין לא פרצה, יש לנו פה את BP uh, שפרצה, ויש לנו פה את uh, Bank of America שעוד לא פרץ. כל הרביעייה הזאת, היא רביעייה שנמצאה דרך פקודת החיפוש של הסקוויז בכלי ה-go-no-go ובואו נסתכל רגע על הכלים של ה-go-no-go -no אני לא רוצה לנתח כרגע את המניות האלה באופן רגיל אלא דווקא דרך ה-go-no-go -no בואו נכבה את המניות האלה ונפתח את כלי ה-go-no-go -no אז על הדרך הוא פותח לי כמובן את אמזון ואת עליבאבא אז אפשר לראות שבאליבאבא יש לנו פה נוגו מה שאומר כרגע עליבאבא במגמה יורדת אבל חלשה זאת הייתה מגמה יורדת חזקה, זאת מגמה יורדת חלשה, אני מזכיר לכם הצבע הוורוד מגמה יורדת חלשה אפשר לראות את הסקוויז שהיא מנסה לבנות פה זה לא סקוויז רציני אנחנו בדרך כלל מדברים על סקוויז של שש מדרגות בנייה, תכף אנחנו נראה את זה, אז uh, כרגע זה לא פה. מבחינת הנקודה הזאת, אם אתם זוכרים, הנקודה הזאת מסמנת המשך מגמה. זאת אומרת, המשך המגמה היורדת בבאבה. היא נתנה את ה-No-Go כאן, בבר הזה, וכרגע אנחנו מקבלים גם המשך מגמה מבחינת המנייה. אז מבחינת בבא, ברור לנו שהיא כרגע במגמה. יורדת. כשאנחנו מסתכלים על אמזון, למרות העלייה היפה שהיא עשתה, אנחנו לא רואים פה חילוף משמרות, לא רואים פה פתאום מעבר למצב של צבע הענבר, צבע החום, שאומר לנו שב בצד או go fishing, ומשם הוא הולך אחר כך אולי למגמה עולה, אלא הוא פשוט עדיין מראה לנו שאמזון נמצאת במגמה, עדיין במגמה היורטית. פה דרך אגב אפשר לראות בנייה יפה מאוד של הסקוויז, ובדרך כלל סקוויז מתרחש בדשדוש, ולאחר הדבר הזה מגיע פה איזושהי אה, ירידה. עכשיו בואו נסתכל על המניות שדיברתי איתכם. ארבע המניות האלה, תסתכלו מה קורה מתחת, תראו איזה סקוויז הם אה, בנו כשדיברתי איתכם. על הארבע המניות האלה והבאתי לכם אותן כדוגמה בדיוק הייתה רק AFL למעשה היחידה שאותתה, הראיתי לכם ממש מה שקורה פה עכשיו בבנק אוף אמריקה רואים את העלייה הקטנה הזאת? זה מה שראינו ב-AFL בפעם הראשונה שהיא נתנה את הכיוון, אמרה הנה אני פורץ את קו האפס שלנו האוסילטור מראה שהוא עולה. הרי מה זה הפנייה של הסקוויז? זה הרכיבה של האוסילטור על קו האפס. רואים פה אפס, רכיבה רכיבה, והוא בונה ובונה ובונה כל פעם הדרגה נוספת עד אשר המניה פור... פורצת. אז כרגע אפשר לראות שהיום מבחינת הסקוויז הוא מראה לנו כלפי אה, מעלה. תסתכלו מה קורה ב... אה... ביפי, גם את ביפי הראתי לכם זה היה לפני הברים הכחולים, היה רק אקווה ואני מזכיר לכם שאקווה זאת מגמה, מגמת עלייה חדשה כרגע עברנו כבר למגמת עלייה חזקה עם עיגול ירוק שמסמל המשך מגמה עולה ואולי עכשיו אנחנו רואים את וול פרגו נותן לנו עכשיו את הזווית הקטנה לאחר שהייתה כל הדרך פה בספק עלייה, הייתה פה עלייה, אבל זה יותר נראה כאילו טשטוש ואנחנו מסתכלים על הגבוהים וכרגע היא נותנת פה את הסטייה שלה כלפי מעלה פארגו. -Well תסתכלו את AFL אז את AFL ראיתם אותה כאן, באזור הזה כשהיא נתנה כאן את הזווית הקטנה הזאת מפה היא ממשיכה ואפילו, ואפילו פרצה, זאת אומרת מבחינתנו אנחנו מצטרפים אל המניה הזאת על פי שיטת ארבעת השלבים רק בנקודה הזאת בעוד שהסקוויז יכול לתת לנו איזושהי קדימות לפני, ה... לפני ארבעת השלבים, לפעמים זה יותר מאחר לפעמים זה מקדים אבל אפשר לשלב בין השניים ואני בהחלט רוצה לשלב בין ה... בין שני הדברים האלו. אז אם אנחנו ככה מדברים על הנושא הזה של הסקוויז, בואו נסתכל על רשימת החיפוש שעוסקת רק בנושא הזה של הסקוויז, תחת כלי ה-go-no-go, no, יש לנו פה סקוויז, ויש לנו פה, ניקח גם נסתכל על הטרנד, בואו נראה מה הוא מצא פה. ונעלה את זה לכאן, שתוכלו לראות. אלו שתי פקודות חיפוש. אני אגיד לכם גם איך אני מסתכל על ה-squease. קודם כל אני ממיין לפי הווליום. אני רוצה את המניות הכי חזקות מבחינת הווליום שנמצאות כאן. אחרי שמיינתי לפי הווליום, יש לנו פה 53 מיליון לסנאפ, אוקיי? סנאפ אומרת שיש לנו כרגע סקוויז אחד. מה זה אחד? מדרגה אחת. אני רוצה לחפש איפה יש לי שש מדרגות, כאלה שכבר מתבשלות אה, די זמן ככה על הגז, וכמובן עם ווליום חזק. אז מה יש לנו פה? שימו לב, ספיי. שש מדרגות. ספיי, זאת אומרת, לא, אה, לא טעיתי בזה שחשבתי שאולי ה... מדדים מבשלים לנו משהו עם השקט שלפני הסערה כי עצם זה שהם נמצאים ולא ממשיכים למעלה למטה אלא פשוט כנראה נשנים על קו האפס זה מה שעושה את ה... מביא אותו למצב של שש. אני אפתח את הספיי תסתכלו מה קורה כרגע בספיי